שילוב של כיף לילדים, אבל גם חינוך. חינוך לחיים ספורטיביים, לעשות ספורט, למשמעת עצמית, למאמץ, למצוינות. המפגש הזה רק מקרב הלבבות, והמפגש הזה מביא את השלום. יש פה מאבק, אבל אין כמוהו לחבר בין אנשים. באמת יפה מאוד, מעבר לכדורסל, כיף להתחבר לקהילה ולראות את הילדים, וגם לשחקנים, זה כיף. זה מדהים להגיע לפה לאלקנה, הלוואי שכל אולם בליגת העל יהיה כזאת אווירה.